רוב העמודים בספר תורה מתחילים באות וב, חוץ מבישמו. בראשית מתחיל בבית. כי וב זה בדרך כלל עניין של חיבור. וב החיבור. אז לכן, נגיד בנביאים, יש פחות פסוקים באות וב. כדומני 50% ומשהו, בכתובים עוד פחות. יש מזמור, יש ספר אחד שבו רובו באות וב. זה מגילת רות. חוץ משמונה פסוקים, כל הפסוקים באים, ואם יש כמה שופטים, כמעט כל מגילת רות, חוץ משמונה פסוקים, באות וב. לעומת זאת, שיר השירים, חוץ מפסוק אחד, כולו בלי וב. איזה פסוק? איזה פסוק מתחיל בוב בשיר השירים? אחד, בתוך כולם. נו? אה? שיר השירים זה מתחיל בשין. פסוק אחד בשיר השירים מתחיל באות וב. מה? נו? אחד. נו, תגיד. וחיכך, כן הטוב, הולך לדודי למישרים, דובר שפתי ישנים. פסוק אחד. למה? כי שיר השירים מסמל את הניתוק. קודש קודשים, נכון? בשיר השירים, הדוד רוצה לחזור לראיה, לא מצליח. זה שיר השירים. ורש"י מתחיל ואומר על שיר השירים, זה השיר אומרת בפיה בגלותה ובאלמנותה. שהיא משתוקקת לחזור כמו שהיה בתחילה. כל שיר השירים. זוכרים את האהבה הגדולה שהייתה לקדוש ברוך הוא עם ישראל במעמד הר סיני? ואין עכשיו, איננה. אז מתפללים, אבל מה הפסוק האחרון בשיר השירים? פסוק האחרון בשיר השירים. ברך דודי, ודמה לך לצבי או לעופר האלים או לרב הסמים. לא מסתדרים יחד, חפש לך מקום, אני מקום, שלום, כל אחד מקום אחר. אין חיבור, אין וב. אין וב החיבור. לעומת מגילת רות שבשפה אנחנו שומעים על בניין מלכות בדוד. כן יש חיבור. זה שיר השירים. אנחנו שמחים שיש דיבור של חיבור. זה חיכך כאין הטוב. יש דיבורים של חיבור, אבל בפועל אין חיבור. אז אם ככה, אם שיר השירים מתאר את השיר שאומרת בפיה בגלותה ובאלמנותה, מי היה צריך לכתוב את שיר השירים? שלמה או ירמיהו? אה? ירמיהו. איך ייתכן ששלמה המלך כותב את שיר השירים? הרי שלמה המלך זה הכי חיבור שיש. במקום שיכתוב ירמיהו את מגילת איכה, יכתוב את שיר השירים. שלמה יכתוב את שיר השירים. שאלה ברורה? יש לכם תשובה? למה שלמה כותב את שיר השירים? שלמה בנה את בית המקדש. כבוד השם מלא את ההיכל.
ולא יכלו הכהנים להיכנס, כי מלא, הבית היה מלא כבוד השם. אתה כותב את השיר בגלותה ובאלמנותה? איך ייתכן? שאלה, לא? הרבה שנים חשבתי עליה. יש לכם תשובה? אני יכול להציע תשובה? אני מציע תשובה, הוא אומר, שלפעמים, כשאתה הכי קרוב ולא מגיע, זה הכי כואב. הכי כואב. אבל כשאתה קרוב ולא מגיע, או, כמה זה כואב. שלמה המלך שבנה בית מקדש, ובא לחנוך אותו. מה קרה? סגרו השערים. מה השערים סתם? היה חלודים? זה הסיבה שהם נסגרו. לא רוצים שתיכנס. למה לא רוצים? הבן של דוד המלך. זהב סגור. את כל הזהב שהיה בארץ שלו, שם בהקמת המקדש. למה לא רוצו שיכנס? אמרו לו, אתה לכבוד עצמך אתה דורש. פתחו שערים ראשיכם ונשאו פתחי עולם ויבוא מלך הכבוד. אמרו לו, אתה מלך הכבוד? רעדו בטרי לנבלי. אתם יכולים לתאר עצמו איך זה נראה? הוא בא לחנוך את בית המקדש, כל עם ישראל מגיע, כולם באים. לא רק שהם לא פותחים את השערים, הם כמעט אוכלים אותו חי. אתם מבינים את הרעש הזה? זה מזכיר לכם אולי משהו? מי בלעה אותו כמעט, בית המקדש כמעט בלעה אותו? בלעה אותו, כמעט בלעה אותו. כוח. הוא בא לבית המקדש להקטיר קטורת, 250 איש, האדמה כמעט בולעת אותם. כמעט בולעים את שלמה. אומר להם, לא אני. מי עושה המלך הכבוד השם צבאות ומלך הכבוד סלע? סליחה. נפתחו השערים אחר כך? לא. לא בלעו אותו, אבל לא נפתחו השערים. עד שאמר, זוכרה לך, זה דוד. דוד, טוב, כנס. למה? למה עשו לו את זה, שערים? מעצמם, מיוזמתם, מהבחירה החופשית שלהם? או שאולי הקדוש ברוך הוא רמז לשערים קצת? כנראה שכן. יודעים למה? אני פעם בדקתי ומצאתי, דבר מאוד פשוט, בימינו זה קל לבדוק. המילה שמחה מופיעה הרבה, במקורות מאוד מעניינים. המילה שמחה גדולה מופיעה בכל התנ"ך כולו, כמדומני 9 או 8 פעמים. והמילה שמחה גדולה מאוד מופיעה פעם אחת. איפה מופיעה המילה שמחה גדולה? יש כמה מקומות. מישהו זוכר? אחד מופיעה כששלמה המלך, לא, כשדוד המלך אוסף את הכסף ואת הזהב לבית המקדש. בתנ"ך, ספר דברי הימים, מישהו דברי הימים א', בסוף, הפרק האחרון של דברי הימים א', שם מתואר איך דוד המלך אוסף את כל הכסף והזהב להקים את המקדש, הוא לא זכה, אבל
כשהוא אוסף, אז כתוב שיש שם שמחה גדולה. וישמחו העם על התנדבם, כי בלב שלם התנדבו לאדוני, וגם דוד המלך שמח שמחה גדולה. כשהעם מתנדבים לבית המקדש, יש שמחה גדולה. איפה יש עוד שמחה גדולה? יש פעמיים שמחה גדולה, כשממליכים את שלמה למלך. שם כתוב פעמיים שמחה גדולה, פעם אחת פה בדברי הימים, ופעם אחת מופיע ויאכלו וישתו לפני השם ביום ההוא בשמחה גדולה וימליכו שנית לשלמה בן דוד והמשיכו להשם ונגיד צדקו לכהן. גם פה, גם במלאכים כתוב ששמחו שמחה גדולה והארץ נבקעה לכולם. שמחה גדולה. מוצדק, לא? ממליכים את שלמה למלך, שמחה גדולה. אבל כשחונכים את בית המקדש, כתוב שמחה גדולה? לצערנו לא. לא כתוב. מסתבר שהשמחה הגדולה של מלכות שלמה הייתה יותר מהשמחה הגדולה שלה. כתוב בשעה ששנשא שלמה את בת פרעה, באותו יום הוא חנך את בית המקדש. אני הרבה שנים התפלאתי, אמרתי, מה אין לך מה לעשות? באותו יום, נחסוך ימים בשנה, אבל היה לי תירוץ לזכותו. אמר שלמה, לחתונה שלי יבואו כל המלכים, ממואב, מהמון, יבואו, הם כבר נמצאים, באותה הזדמנות נעשה חנוכת הבית של בית המקדש, אך זה תפקיד של בית המקדש, נכון? שנהרו אליו כל הגויים. הנה, אני אעשה להם תרגיל. ונהרו אליו כל הגויים, זה היה באותו יום, אף אחד לא יכול להתחמק. אבל השמחה בחתונה שלו הייתה יותר גדולה בשמחה בחנוכת בית המקדש. והיה חשש אמיתי. ושלמה יודע, הוא לא היה טיפש, הוא היה פיקח, חכם מכל האדם אשר על פני האדמה. הוא מבין, הוא כל כך מבין, שמרוב שהוא מבין, הוא בונה בבית המקדש מהתמונות הכלכליות, כי ידע שסופו להיחרב. ובאותן התמונות הכלכליות, אומר הרמב״ם, עתיד ברבות הימים יושיהו, המלך יהודה, להטמיע את ארון הברית. שלא ייפול בידי הכסדים. הוא הבין שהמקדש יושב על יסוד שצריך חיזוק. והגמרא אומרת שבאותו יום שנשא שלמה את בת פרעה, ירד גבריאל ונעץ קנה בים. ועליו נבנה כרך גדול של רומי. שהוא כידוע החריב את הבית השני. אבל היסוד שלו היה באותו יום של חנוכת המקדש. ושלמה יודע. וכלפי חוץ כולם שמחים וגם הוא שמח. אבל לא שמחה גדולה. כי משהו חסר. עליו נאמר, אמרתי, החכמה ורחוקה ממני. רציתי להגיע למדרגת חוכמה גדול, כמו של... ולכן שלמה כותב את שיר השירים, נראה כמו שיר, שיר שמח, שיר השירים. שיר השירים, השיר הכי שמח, לא? אבל אם אתה קורא באמת, אתה רואה ש... השבעתי אתכם עם תאירו ומתאורות האהבת שתכפס, שלא תרצו באמת, זה לא יהיה. מה חסר? מה חסר? שתרצו באמת.
ולא היה רצון אמיתי באותו דור. היה רצון, כיוון שזה לא היה אמיתי, אז זה לא עבד. איך אני יודע שלא היה אמיתי? כי הגמרא אומרת, כשקיבלו ישראל את התורה, כפה עליהם הקדוש ברוך הוא כגיגית. ורק כאשר הגיע פורים, אז אמרו, נעשה ונשמע באמת, בלי הר כגיגית. קיימו וקיבלו עליהם, היהודים עליהם ועצרם. זאת אומרת, עד פורים, שזה תחילת ימי בית שני, כמעט לפני, עד אז היה הר כגיגית. היה, אבל זה לא היה. היה קצת עם אקדח לרקה. הראיה, שלמה בעצמו כבר בסוף ימיו, זה לא אותו דבר. רחבה בן שלמה, השם ירחם. באיזה כלילות ירובעם בן נבט מעביר אותם לעבוד עבודה זרה? איך אפשר? איך אפשר? ירובעם בן נבט עצמו! כתוב עליו שאין לומד תורה, פי! הוא ואחיה של אני, כל חכמי ישראל כעשבי השדה לפניו. איזה גדולה של תורה. והוא בשנייה אחת מקים שני עגלים. איך ייתכן שאני יבוא לבית המקדש, רחבה בן שלמה יישב על כיסא, אני אעמוד מי בראש, בן שלמה. עבודה זרה יותר טוב לי. איך עבודה זרה יותר טוב לך? מה זה אומר? זה לא ישב נכון. אולי תורה גדולה, אולי מקדש מפואר. לא היה רצון. לא היה רצון. השבעתי אתכם עד שתחפץ. אם תאירו לנו תאות עד שתחפץ. אומר שלמה המלך, פעם הבאה, אל תעשו את זה. לא הייתה ברירה. עד שאתם רוצים עד הסוף. אני רוצה לשאול אתכם, תלמידי הישיבה. מי מפריע היום לבנות בית מקדש? אבו מאזן? הוא לא שווה יריקה. אנחנו מחזיקים לו את צינור החמצן ביד. רק נעשה ככה, לא צריך כלום, רק לעצום את העיניים והוא נופל. החמאס? מי מזרים להם אוויר לנשום? אנחנו מזרים להם אנשים. נותנים להם כסף, לחם, אוכל, חשמל, מים, אוויר, הכל. הם חיים איתנו, 50% מובטלים שם. אולי האיחוד האירופי? הוא זה שמונים. שהוא נאבק על החיים שלו. הוא מונע. ישראל מצילה אותם פעם אחר פעם מפיגועים מוסלמים שהם מאכילים אותם. מי? מי עוצר אותנו? אמרתם את התשובה. כי רוב העם ישראל אומר, אני לא יכול לבנות בית מקדש, הבג"ץ לא מרשה. ביבי לא רוצה. האום, אום, אפילו בן גוריון כבר אמר פעם, אום, איך? שמור. עוד פעם? שמור. יותר חזק? שמור. אום, שמור. הם הבעיה? איך אמר לי פעם איזה יהודי, רב? לא, כי אין, כי רב, אבל היה בעל תודעת רב, אמר לי, הרב, מי צריך את הכאב ראש הזה שנקרא בית מקדש? מה חסר? תראו איזה בית מדרש יפה יש לכם, אבל אני קרטון, אבל בית מדרש. כאילו, מה חסר? יש דף יומי, יש בית כנסת, יש ציציות אפילו עם תכלת, יש כאפילו עולים להר הבית,
מחלוקת? כאילו, מה הבעיה בדיוק? מי צריך מלחמת עולם שלישית? מי רוצה להריב עם מיליארד מוסלמים? יש תירוצים, נכון? התירוץ האמיתי, שאתה לא בדיוק מבין למה אתה רוצה. כאילו, מה חסר לך? לשחוט כבשים? לא אסתטי. כבשים, לשחוט. עדיף בשר קפוא. אם אפשר, נקניקיות צמחיות. שזה אוכלים נקניקיות צמחיות בתשעת הימים. אנחנו לא רוצים. אנחנו רוצים מקום כזה נקי, רצפה נקייה. זה נתאים לנו יותר. לשחוט כבשים, קצת ברברי, לא? יש את הצער בעלי חיים, הגישו בגץ. זה הבעיה. אנחנו לא תופסים מה זה בית מקדש. פעם, סיפר לי אח שלי, אמר פעם, במדירה של ההורים שלי, בסלון יש תמונה של מכון המקדש, של היכל. סיפר לי אחי, יום אחד הוא עומד, רואה את אבא, עליו השלום, מסתכל על התמונה. אז הוא מסתכל, מתמונה. אז אחי מספר לי, ניגשתי לידו, אמרתי לו, אבא, מה אתה מסתכל? אומר, התמונה פה לא מדויקת. הרב ישראל אריאל הוא אלוף העולם. הוא אומר, מה לא מדויק פה? לא כך נראה בית מקדש. ואיך נראה? איך נראה בית מקדש? מה לא נכון בציור של הרב אריאל? הוא אומר, הציור מדויק. אבל לא כך נראה בית מקדש. איך נראה? אומר לך כבר ישעיהו. הוא נכנס להיכל. ויראה את השם יושב על כיסא רם ונישא. ושולם מלאים את ההיכל. שרפים עומדים מעלו. כך נראה בית מקדש. אמר רבי ישמעאל, פעם אחת נכנס להקטיר תורת. לפני ולפנים. וראיתי. כך נראה בית מקדש. מלא! שכינה! עמוד ענן! עמוד אש! שכינה! איך זה נראה? לא יודע. אבל לא כמו בציורים זה בטוח. אור! אורו של עולם! אורו של עולם! אמרת, גמרא, איך יודעים שזה אורו של עולם? כתוב! מה כתוב? מה כתוב? איך, איזה פסוק באמת הגמרא למד שזה אורו של עולם? לא שומע. חוץ מהשיר ירושלים, חוץ מזה. פסוק, זה לא הפסוק שהגמרא אומרת. אור לגויים. לא, זה לא הפסוק שהגמרא אומרת. ונהרו אליו כל הגויים. אני הייתי מוצא פסוקים אחרים. כתוב, כי נהיה חושך יחסי ארץ, וערפי לאומי, ועלייך, וכבודו, אבל לא זה הגמרא אומרת, ונהרו אליו כל הגויים. מכאן שבית המקדש זה אורו של עולם, כולם נוהרים. אתה מסתכל על הפנים שלהם, מלאי האור. מאיפה האור? ממקור האור, זה אור חוזר. מזה אתה לומד שזה מוקד החיים של העולם. הסיבה שאסור השבוע הזה ללבוש בגדים חדשים, זה לא בגלל שהחיינו. זה בגלל שאת הבגדים עושים עם שתי וערב, ובבית המקדש זה תשתיתו של עולם, אבן השתייה. זה יסוד העולם, כשהוא נחרב, העולם כולו בכה. איך אומר, אומרת הגמרא, כשנבוכדנצר החריב את העולם, לא עלה שחוק
בפי כל בריאה, כשנבנתה ירושלים, מסוס כל הארץ. כל הארץ מלאה שמחה. העולם מתמלא חוכמה. השם בחוכמה יסד ארץ. כונן שמיים בתבונה, בדעתו תאומות נבקעו. העולם כולו מתמלא פתאום, לב טוב. דאעש מחליט במקום לשחוט אנשים, לרפא פצועים, להקים את מדע. דאעש מתחלף, מחליפים את מדע. אוכלי אדם, פתאום לא בא להם לאכול, הולכים להיות צמחונים. כך כתוב. השם הלך תגל הארץ, ישמחו. ישמחו? ישמחו? עם רבים. מה זה עם רבים? יש לך איזה אי בקצה האוקיינוס השקט. פתאום אנשים מתחילים לשמוח. איזה אוכל אדם אומר לאשתו בוקר טוב. ולשכן שלו, פתאום. אין קנאה ואין שנאה ואין תחרות. כי המקום הזה נוגע בלב של האנושות. אגב, רואים את זה כבר. אומר הזוהר, אם אתה רוצה לחוש קצת את בית המקדש, קצת לחוש אותו, אז הוא אומר, ביום שישי, כידוע, אתה כבר הולך למקווה, מתרחץ, לובש מקדי שבת, אתה מריח את החמין, נכון? כבר הבית נקי, כבר הנרות שבת מוכנים, כבר מדליקים אותם כמה דקות לפני שבת. אתה חש את אור השבת, נכון? אומר הזוהר, באלף השישי, מריחים את השבת. בשנת 600 אלף השישי, כבר יתחילו להריח את השבת. אתם יודעים מה קרה בשנת 600 אלף השישי? אומר הזוהר, יפתחו שערי חוכמה של מעלה ושל מטה. התודעה האנושית תשתנה. כהכנה, לא שבת, כהכנה לשבת. אתם יודעים מה קרה בשנת 600 אלף השישי? אני פעם ספרתי, אני חושב, 10 דברים העולם משתנה. העולם, התודעה האנושית השתנתה. במהפכה. אתם יכולים לרשום. 10? סגרנו על 10? הראשון, לפני 180 שנה בשנת תפרש, 660, מספר יודעי כוח טוב בעולם היו 10%. היום, 86%. יודעי כוח טוב בעולם. לא מדבר על עם ישראל, זה משהו אחר. ושינתם לבניך, זה עולם אחר. חוץ מהעם ישראל, בגלובוס. בגלובוס. כן. לפני 160 שנה, 10% דין קרוא אוכטוב. חבל לבזבז זמן על א' ב'. נכון? חוץ מהאליטות והכמרים, העם לא יודע קרוא אוכטוב. אז מה הוא יודע? מה הוא יודע? לעבוד בשדה. מה רמת המידע שלו? תחשבו מה אתם יודעים. לא יהיו בן כמה שאתם יודעים. הרי אתם מכיתה א' יורדים לקרוא לקצת קודם. כמה חוכמה הראש שלכם מלא? איזה התודעה שלכם עולם אחר? המושגים שלכם עולם אחר? עולם שלם בור! פתאום נכנס ג'וק בראש של האנושות, לא של מקום אחד, של כל העולם. אתם יודעים כמה מיליארדים העולם משקיע כדי שהילדים ידעו קרוא וכתוב? יש לכם מושג בכלל? כמה מיליארדים ישראל משקיעה שכולם ידעו קרוא וכתוב? אתם יודעים כמה? בישראל כל שנה 10 מיליארד.
תשקיע את זה ב... לא יודע מה. במשתאות, בקרקסאות, בתיאטראות. לא. אי אפשר, לא יכול להיות. בושה וחרפה שלא יביאו פה קורא טוב. כל העולם פתאום. מה נכנס לכם ג'ננה בראש? אומר הזוהר, לא היום, לפני 2000 שנה, זה להכין את העולם לקראת מלאה הארץ, דעה את השם, כמיים והם מחסים. אז מה, אנשים יהיו נבחרים? חייבים לדעת קרוא וכתוב, לא? אתם מבינים את גודל המהפכה? 5,600 שנה עולם בור, פתאום פיק. זה פיק רציני, נכון? ממילא יש מהפכה תעשייתית, יש חשמל, יש מכוניות. אם הייתי צריך לבוא מצפת לפה לפני 200 שנה, היה לוקח לי כמה זמן? יום וחצי. לקח פחות משעה. אם הייתם צריכים להעיר פה את המדרש, בית המדרש לפני 180 שנה, ככה, שורת פלורסנטים, בחלום. בחלום. אור כזה, בחלום. בחלום. מזגנים? מי חלם? מי חלם? איזה מהפכה? זה מהפכת הדעת. קוראים לזה מהפכה תעשייתית, אבל זה מהפכת הדעת. אז כבר ישבנו כמה? שני דברים, נכון? אכן? אתם יודעים כמה אנשים חיו לפני 180 שנה ממוצע? ממוצע עולמי בין 30 ל-40. היום ממוצע עולמי בין 70 ל-80. כי יש מהפכה ברפואה. ממילא מהפכה בחיים. אתם יודעים כמה ילדים חיו עד גיל 5 בכלל האוכלוסייה? עד גיל 5 חצי מהילדים היו מתים. חצי. מחוסר דעת. עד לפני 180 שנה מספר אנשים בעולם לא עלה אף פעם יותר ממיליארד. זאת אומרת, רוב העולם היה שמן. ג'ונגלים, ג'ירפות, זברות, סוסים, חמורים, הכל, לא רק בני אדם, רק לא בני אדם. רוב העולם היה שממה. פחות ממיליארד, היום יש יותר מ-7.5 מיליארד בני אדם בעולם. זה הכל מהפכת העם. הכל הכנה ל... מלאה הארץ, דעה את השם, כמה עליהם מכסים. עוד לא נבנה בית מקדש. רק עלינו לארץ. רק יצאנו מחומות ירושלים. רק התחלנו קצת. העולם מתהפך. הרי זה משהו בשורש העולמי. זה משהו בשורש העולמי, כך כתוב בספרים הקדושים, שאתה אומר משיח, חוץ מהבן אדם, זה תודעה אנושית. איך זה כתוב? בתורה. איך אומר הרמב״ם, איך אתה יודע שהתורה דיברה על משיח? איפה כתוב בתורה משיח? בראשית, שמות, איתן, איתן, מישהו יכול להגיד לי פסוק? פסוק בתורה שכתוב על משיח? יש? איפה? איפה? לא שומע, מישהו בכל יגיד לי. אה? מה זה? יש כהן משיח. איפה כתוב בתורה על המשיח? אומר הרמב״ם. ואף התורה דיברה עליו שנאמר, ושב השם אלוקיך את שמותך ורחמך, ושב וקיבץ... איפה כתוב משיח?
משיח זה שעם ישראל מתהפך. ובמקום להיות עם פחדן, פתאום הוא מקבל גבורה. פתאום הוא עולה לארץ. פתאום התודעה שלו משתנה. זה משיח. ברור שיש את המשיח עצמו. אבל הביטוי בנפש של העם, זה הביטוי למשיח האמיתי. יבוא לך אחד, מטאור, וכל העם לא בא לו, מה זה יעזור? אם כל העם בורח מעלה נידף, כמו שיהיה בגלות, מה זה יעזור? אז זה חמש מהפכות שאמרתי לכם שקרו בתחום הטכני, בתודעה. יש עוד מהפכות שקרו ב-180 השנים האחרונות, תודעתיות. לפני 180 שנה, רוב העולם עבדות. היום, בושה, אס מלהזכיר. למה לא? מה? למה? מה שהיה טוב? 5,600 שנה, למה לא עוד גם היום? ישטוף לי מישהו את הרצפה, ישטוף לי את הכלים, יעבוד לי בשדה, מה רע? לא, מה קרה לך? נכון? ככה זה עולה. למה? איך התהפך לו העולם? אומר הזוהר, לפני, כמו שאמרנו, כמעט 2,000 שנה, 1,800 שנה, זה יקרה בשנת תפרש להכין את העולם. התודעה האנושית תשתנה, האנושית תשתנה. יבינו שיצא להם אלוקים לבן אדם. אתם יודעים שב-180 השנים האחרונות, העולם מתהפך מדיקטטורה לדמוקרטיה. כל העולם היה כמו קימל ג'ונג ואחמדינג'אד. זה היה כל העולם לפני 180 שנה. שליטים מעריצים עושים מה שבא להם. פתאום לא. העולם מתהפך. אתם לא ראיתם? עוד נשארו כמה מדינות ערב פרימיטיביות, אבל רוב העולם מתהפך. אפילו הגוש הקומוניסטי התהפך. מערכת המשפט העולמית התהפכה. לפני 180 שנה, לא היה מיקרופונים, אבל אם אדם היה גונב משהו בערך של מיקרופון, מה היו עושים לו? חותכים את היד אצל המוסלמים ואצל הנוצרים, לא תולים אותו. באנגליה זה היה החוק, באירופה זה היה החוק, סוף גנב. איפה זה כתוב? לא בתורה. בתורה כתוב, סוף גנב, תשלם כפל. העולם היה התפתח. גנב, מה פתאום להתפתח? לחתוך לו יד, אתם ברברים. לתלות אותו, אתם משוגעים. קח אותו לאבחון. קח אותו לטיפול. תעשה לו הוראה משקמת. לא? זה התרבות, העולם מתהפך. העולם מתהפך. אתם לא רואים? רואים או לא? רואים או לא? רואים או לא? רואים או לא? וזה יום שישי. זה רק להריח את החמין, עוד לא אכלנו אותו. רק טעמנו קצת. זה בית מקדש. זה בידיים שלנו, ואנחנו רדומים. וחצי מעם ישראל מתבולל. זה בית מקדש, תשתית העולם. הנקודה שאתה נוגע בה, והתודעה האנושית משתנה.
המפתח לתודעה האנושית. לא רק לאנושית. אפילו לבעלי חיים זה משפיע. אז יש ברמב״ם שני פירושים, ידוע הפירושים, מה זה? אריה כבקר יאכל תבן. האם מדובר על אריה אריה, או בן אדם שהוא חיה טורפת? הרמב״ם אומר שבני אדם שהם חיות טורפות, פתאום הוא לומד מסילת ישרים. ופתאום הוא לובש ג'לבי הלבנה, והולך לטבול במעיין. הוא חוזר בתשובה. זה החיה הטורפת, פתאום מה קרה לו? האריה הזה התחיל לאכול תבן, במקום לטרוף אנשים. איפה זה? איפה השינוי מתחולל? זה בית מקדש. והיום משחקים שם כדורגל. אני ראיתי כמה פעמים. בג"ץ אמר שזה לא חוקי, ומשחקים שם היום כדורגל. אפילו בג"ץ אמר שזה לא חוקי. על זה יד אבי ליבנו. זה הרבה יותר כואב מלפני 200 שנה. היה כל כך רחוק בית מקדש, היינו בפולין, בליטא, בווילנה, ברוסיה, במרוקו, בטוניס, לא יודע איפה. איפה בית מקדש לא ראינו בכלל, לא יודע איפה זה נמצא בכלל, איזה כיוון זה. היה חלום יפה, חלום מתוק, אבל לא יודע... היום זה בהישג יד. ואנחנו רדומים. אתה לא יבנה? כשאני רוצה. אז אתה תקום תרחם ציון, כי את לחננה כי בא מועד. מתי? מתי? תגידו. כי רצו עבדיך את אבניה. כי רצו עבדיך את אבניה ואת עפרה יכונן. כשנרצה. כשנבין. כשנרצה להגיד, וואי, איך לא קלטתי קודם? מה זה הדבר הנפלא הזה? יש פסוק. שכתוב בתוכחה. שאומר, איך הגענו לחורבן המקדש? כתוב שמה, בחוקותיי, והשימותי את מקדשכם ולא אריח בריח ניחוחכם, אומר רש"י, פה מדובר על חורבן הבית? לא, שרי כתוב, ולא אריח בריח ניחוחכם, זאת אומרת מקטירים קטורת, מקריבים קורבנות. מה זה והשימותי את מקדשכם? פותחים הלוויים את השערים של בית המקדש, ימינה, שמאלה, אף אחד לא קם. אף אחד לא מגיע. חכים הכהנים, אף אחד לא מגיע. איפה מלכו? לראות סרט. מקדש שמן. אומר רש"י, שמן, אף אחד לא מעניין אותם. הם בקניון. ממילא, לא אריח בערב אחר. ממילא, בסוף הוא אולי פורר. קמח, הוא הפך להיות קמח תחון. בא אחר כך טיטוס, בא אחר כך אספסיאנוס, בא לא יודע מישהו, בא נבוכדנצר. אבל זה לא מתחיל שם. זה מתחיל בלב שלך. אני מתחייה כשאני רואה את הכותל מפוצץ מאנשים. מתחייה, מתחייה מזה. הפוך, הנה, זה הדרך. כשאתה רוצה, כשאתה, הנשמה שלך שואפת, תדבק בקודש, זה בונה מקדש. זה בונה מקדש. וכשזה יגבר מספיק,
כשהמקום הזה יגבר, בימינו לבנות מקדש, כמה זה עולה? להקים מקדש? $1 מיליארד? 2 מיליארד? 3 מיליארד? אני מתחייב תוך חצי שעה, רבע שעה, את כל התרומות להשיג. כמה טלפונים? לא, לא יקחו, אני יודע. כל אחד יצא יתרום. אם אני מתרגע, אני מכיר כמה עשירים, שאני אומר להם, אדוני, יש אישור לבנות מקדש, כמה אתה תורם? אומר לי, מיליארד. מיליארד. מיליארד, כסף יהיה. כמה זמן לוקח אותו בטכנולוגיה של היום להקים אותו? שבוע. ירד לך מן השמיים. זה לא הבעיה. לא כסף בעיה, לא טכנולוגיה בעיה, כלום לא בעיה. מה הבעיה? רצון. לא אובמה, כבר הלך, שכחתי. לא טראמפ, לא אבו מאזן, לא חמאס, לא חיזבאללה, לא אחמדינג'אד, אף אחד מהם כלום. קוצים כסוכים. כלום. אנחנו כולם יודעים שהם כלום. כלום. אנחנו. זה אנחנו צמים בגישה בערב. זה הסיבה. שנתבונן להבין מה זה בית מקדש. אתם יודעים? אמר לכם איזה משהו קצת מעצבן, בסדר? איפה בתפילת 18 יש בקשה מפורשת לבנות בית מקדש. איפה? איפה? בסוף. לא, לא. יהיה רצון בסוף. יהיה רצון בסוף. אחרי עושה שלום. יפה. יפה מאוד. באת למלך, ביקשת בקשות, אמרת שלום, באת לצאת, שנייה, שכחתי משהו. ככה זה נשמע. על הדלת. יצאת כבר אמת מהמלך. אחרי שיצאת נזכרת בית מקדש? איפה היית כמול ה-19 ברכות? איפה היית? לא, רמזתי את זה בהשם אב. איפה? למה לא דיברת בפורש? חסר מקום לבקש? ככה, ברור, יהיה רצון ש... קשה לנו לא לומר בית מקדש. קשה. בציבוריות הישראלית, מי שמבקש בית מקדש הוא הזוי. מי השם? אנחנו. כי גם אצלנו זה ככה. קצת. לא מבינים בדיוק מה זה. לא מבינים בדיוק מה זה. לא יכולים להסביר מה זה. תבין אתה בדיוק מה זה, תוכל להסביר מה זה, עם ישראל ירצה, זה יהיה. זה מתחיל פה. אצלך. לא בערוץ 2. מתחיל פה. זאת הסיבה שמוצמים בתשעה באב. אז ברוך השם, בדורנו זה הרבה יותר רלוונטי. זה מתחיל להיות שיח. אבל כנראה שזה עוד לא מספיק, כי כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו, הווה אומר, לא הפנמנו מספיק את העניין. אז יהיה רצון שנפנים באמת
יקיים בנו עד שתחפץ, תחפץ באמת, ואז תתעורר האהבה העליונה במהרה בימינו. אמן ואמן.